כ"ה. וימות שמואל, ויקבצו כל ישראל, ויספדו לו, ויקברוהו בביתו ברמה, ויקום דוד, וירד אל מדבר פרן. ואיש במעון, ומעשהו בכרמל, והאיש גדול מאוד, ולא צאן 3,100 עזים, ויהי בגזוז את צאנו בכרמל. ושם האיש נבל, ושם אשתו אביגיל, והאישה טובת שכל ויפת תואר, והאיש קשה ורע מעללים, והוא חליבי. וישמע דוד במדבר, כי גוזז נבל את צאנו, וישלח דוד 10 נערים, ויאמר דוד לנערים, עלו כרמלה, ובאתם אל נבל, ושאלתם לו בשמי לשלום, ואמרתם, כה לחי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. ועתה שמעתי, כי גוזזים לך, עתה הרועים אשר לך היו עמנו, לא החלמנום, ולא נפקד להם מאומה, כל ימי היותם בכרמל. שאל את נעריך ויגידו לך, וימצאו הנערים חן בעיניך, כי על יום טוב באנו, תננה את אשר תמצא ידך לעבדיך, ולבנך לדוד. ויבואו נערי דוד, וידברו אל נבל ככל הדברים האלה בשם דוד, וינוחו. ויען נבל את עבדי דוד ויאמר, מי דוד ומי בן ישי, היום רבו עבדים המתפרצים איש מפני אדוניו. ולקחתי את לחמי ואת ממי ואת טבחתי אשר טבחתי לגוזזי, ונתתי לאנשים אשר לא ידעתי, אי מזה המה. ויהפכו נערי דוד לדרכם, וישובו ויבואו, ויגידו לו ככל הדברים האלה. ויאמר דוד לאנשיו, חיגרו איש את חרבו, ויחגרו איש את חרבו, ויחגור גם דוד את חרבו, ויעלו אחרי דוד 400 איש, 200 ישבו על הכלים. ולאביגיל אשת נבל הגיד נער אחד מהנערים לאמור, הנה שלח דוד מלאכים מהמדבר לברך את אדוננו, ויעט בהם. והאנשים טובים לנו מאוד, ולא הוחלמנו ולא פקדנו מאומה. כל ימי התהלכנו איתם בהיותנו בשדה. חומה היו עלינו, גם לילה גם יומם, כל ימי היותנו עמם, רועים הצאן. ועתה דעי וראי מה תעשי, כי חלתה הרעה אל אדוננו ועל כל ביתו, והוא בן בליעל מדבר אליו. ותמהר אביגיל, ותיקח 200 לחם ו2 נבלי יין, ו5 צאן עשויות, ו5 שאי כלי, ו100 צימוקים, ו200 דבלים, ותשם על החמורים. ותאמר לנעריה, עברו לפני, הנני אחריכם באה. ולאישה נבל לא הגידה. והיה היא רוכבת על החמור, ויורדת בסתר ההר, והנה דוד ואנשיו יורדים לקראתה, ותפגוש אותם. ודוד אמר, אך לשקר שמרתי את כל אשר לזה במדבר, ולא נפקד מכל אשר לא מאומה, וישב לי רעה תחת טובה. כה יעשה אלוהים לאויבי דוד וכה יוסיף, אם אשאיר מכל אשר לא, עד הבוקר משתין בקיר. ותרא אביגיל את דוד,
ותמהר ותרד מעל החמור, ותיפול לאפי דוד על פניה, ותשתחו ארץ. ותיפול על רגליו, ותאמר, בי אני אדוני העוון, ותדברנה אמתך באוזניך, ושמע את דברי אמתך. אל נא ישים אדוני את ליבו אל איש הבליעל הזה, על נבל, כי כשמו כן הוא, נבל שמו, ונבלה עמו, ואני אמתך, לא ראיתי את נערי אדוני אשר שלחת. ועתה אדוני, חי אדוני, וחי נפשך אשר מנעך היום מבוא ודמים, והושע ידך לך. ועתה יהיו כנבל אויביך, והמבקשים אל אדוני רעה. ועתה הברכה הזאת, אשר הביא שפחתך לאדוני, וניתנה לנערים המתהלכים ברגלי אדוני. שא נא לפשע אמתך, כי עשו יעשה אדוני לאדוני בית נאמן, כי מלחמות אדוני, אדוני נלחם. ורעה לא תימצא בך מימיך. ויקום אדם לרדופך ולבקש את נפשך, והייתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים, את אדוני אלוהיך, ואת נפש אויביך יקלענה בתוך כף הקלע. והיה כי יעשה אדוני לאדוני ככל אשר דיבר את הטובה עליך, וציווך לנגיד על ישראל. ולא תהיה זאת לך לפוקה ולמכשול לב לאדוני, ולשפוך דם חינם, ולהושיע אדוני לו, והטיב אדוני לאדוני, וזכרת את אמתך. ויאמר דוד לאביגל, ברוך אדוני אלוהי ישראל, אשר שלחך היום הזה לקראתי. וברוך טעמך, וברוכה את, אשר כליתיני היום הזה מבוא ודמים, והושע ידי לי. ואולם חי אדוני אלוהי ישראל, אשר מנעני מהרע אותך, כי לולא מיהרת ותבות לקראתי, כי אם נותר לנבל עד אור הבוקר משתין בקיר. ויקח דוד מידה את אשר הביאה לו, ולה אמר, עלי לשלום לביתך, ראי שמעתי בקולך, ואשא פנייך. ותבוא אביגיל אל נבל, והנה לו משתה בביתו כמשתה המלך, ולב נבל טוב עליו, והוא שיכור עד מאוד, ולא הגידה לו דבר קטון וגדול עד אור הבוקר. ויהי בבוקר בצאת היין מן נבל, ותגד לו אשתו את הדברים האלה, וימות ליבו וקרבו, והוא היה לאבן. ויהי כ10 הימים, ויגוף אדוני את נבל וימות. וישמע דוד כי מת נבל, ויאמר, ברוך אדוני אשר רב את ריב חרפתי מיד נבל, ואת עבדו חסך מרעה, ואת רעת נבל השיב אדוני בראשו. וישלח דוד וידבר באביגיל, לקחתה לו לאישה. ויבואו עבדי דוד אל אביגיל הכרמלה, וידברו אליה לאמור, דוד שלחנו אלייך, לקחתך לו לאישה. ותקום ותשתחו אפיים ארצה, ותאמר, הנה אמתך לשפחה, לרחוץ רגלי עבדי אדוני. ותמהר ותקום אביגיל, ותרכב על החמור, 5 נערותיה ההולכות לרגלה, ותלך אחרי מלאכי דוד, ותהי לו לאישה. ואת אחינועם לקח דוד מיזרעאל, ותהיינה גם שתיהן לו לנשים.
ושאול נתן את מיכל ביתו אשת דוד לפלטי בן ליש אשר מגלים.